המצב פה זה כמעט, הייתי אומר, איזה מין חוזר פרטיות ברוטלי בעולם האמנות. דבר שלא קיים במקומות אחרות. אני בארגנטינה יודע מי זה כל אומן, מישהו מצליח פחות, יותר. אתה פתאום רואה אותם בבית קפה, איזה מין... אתה הולך לשתות איזה דרינק, רואה אותו שלום שלום, אתה לא נגנס ולא אכפת לך להיכנס לחיים של אף אחד. אנחנו בסדר, כאילו, ואתה חושב מה שאתה חושב על כל אחד. גם באמריקה, האינטימיות הזה, אין הרבה רכילות, לא מדברים עליך, לא אכפת להם. אתה, הדור שלך אומר, אוקיי, הוא עושה ככה, והשני עושה ככה. וזה לא אומר שזה יותר רספקטפול או יש יותר כבוד לאנשים בקשר לשני. פשוט זה פחות קלסטרופובי, המצב של החברה האמנותי. פה, בכלל החוזר אולי של הזדמנויות, לא יודע למה, גם אני לא סוציולוג, המצב היא קטסטרופלי מפונה הפולושום של אומנים. איך כל אחד מתייחד לשני ומרחל לשני. בוא, יש הפרשות שהן הן תוצאה של מחלות, ויש הפרשות שהן תוצאה של הבריאות, של ללכת לבית שימוש כל יום, זו הפרשה טבעית וזו הפרשה טובה. צריכים להגדיר בין הפרשות שהן מליגנות, מליגנות זה מסוכנות, ממובן הגוף. ויש הפרשות שאתה צריך, למשל, הפרשות שעוזרים, שאתה אוכל, שהיא לדיג'סטיה, זה הפרשות טבעיות, וזה... כל החיים, בכלל זה אני קורא הפרשה לעניין של אומנות. מפני שבמערכת של הטבע, גם לעצים יש הפרשות. למשל, הקאוצ'ו, הפרשה של איזה גומי שיוצא, שמשם יוצא דברים. הפרשות, אני חושב שגם, סליחה, החיים בא מהפרשות. הסמן של בחור, שנגנס לזה, זה הפרשה. זה הפרשה שבאיזה מומנט פועלת בקשר לאיזה משהו פונקציונלי בטבע, או לסיפוק או לטבע, תלוי אם זה רפרודוקציה או סיפוק. אני חושב שהפרשות זה מילה נכונה בשביל אמנות. כשאני אומר סדוקשון, לא מתכוון על זה שאהבה, אני מתכוון על זה ש... you introduce, אתה נגנס בתוך איזה אובייקט או איזה ספר או איזה דמות, איזו דרגה של סקרנות שמביא אותך to explore, להיכנס לזה, לנגוע בזה. זה seduction. זה לא אומר שאתה, היי, בוא נלך לקולנוע. לא, מתכוון על seduction ממובן the appealing or something that you produce. גם מה שעשית ברמלה, שאני השתתפתי למרות הכל שאין לי שום דבר עם האנשים האלה, עם האמנים גם, כי אתה יודע, אני אמן... אבל אני חושב ש... למה באתי לרמלה? ושאני חושב שזה חשוב מה שעשית בתחנות. זה גם אמנות. זה לרגש חברות בבעיות. בוא נגיד שהכל ביחד ישנו פה. אם אתה היית שם רק זה בתערוכה, והיית עושה פה צילומים של השנים שעבדתם, הילדים וזה, ועם טקסטים, התערוכה הזאת בחדר הזה היה מספיק. אחרים זה בשביל היסטוריה, מישהו... לא מעניין אותי. זה התערוכה. זה פלוס איך הגעת לזה. זה, אני כקורייטור הייתי עושה את זה. עכשיו, בקשר לאיפוק, אני חושב שכן. מה התפקיד של איפוק באמנות? בוא נגיד ככה. האיפוק זה ה-quality, זה התנאי שנותן לך, שאתה עושה איזה אובייקט או איזה פעולה אמנותי, לא לשים את הכל. איפוק, אני אגיד לך דוגמה ילדותי, אבל שזה בדיוק מביא את איפוק. זה כמו האמא שבא הילד אומר לו, תנגן את הפרליזה של בטהובן בפיאנו. הילד מנגן פרליזה, איזה יופי. תרקוד מה שלמדת בבית ספר, הוא גם רוקר. אחר כך תגיד את הפואט שיאלי, הוא בואו בואו בואו. האיפוק זה לדעת שבינקול להגיד באמנות שלך הכל, אתה יכול לבטל, ואתה יודע שאתה יודע את כל זה ולא להגיד לו. כי בסופו של דבר, הכל יהיה בפנים. אין דרך שהדברים לא יוצאים באמנות. פיקאסו, ואני אומר, פיקאסו, קראתי 14 ביוגרפיה של פיקאסו כשהייתי צעיר, הייתי מת על פיקאסו, לא היום, אבל הייתי. ומה שקורה, זה שפיקאסו אמר, אם אתה רואה שבציור שלך יש לך משהו שיוצא לך טוב, קורה, אתה צעיר, הנה פה זה איזה אזור יופי. פיקאסו אומר,
תמחוק אותו. יצא בדבר אחר באותו ציור. וזה נכון. אני חושב שהאיפוק שאני דיברתי אתכם כשהייתי עם תלמידים שלי, התכוונתי על זה, שמה שאתה לא רואה ישר, בכל מקרה יוצא. אתה מבין? זה, יש איזה מין כזה כמו, כאילו שכל מה שאתה לא מדבר, יצא בכל מקרה בעבודה שלך. וחוץ מזה, לפעמים, שאתה עושה איזה קוביה נניח, כן? בצורה שאתה עושה את הקוביה, הגודל והפרופורציות, מי שמבין יודע שאתה יודע מה זה קנה מידה. מי שלא מבין זה קוביה. פרדון, זאת אומרת שאין צורך להגיד את הכל. כמה שפחות אתה אומר כאילו, הרבה יותר סוגסטיבי והרבה יותר אינטרסנט, מעניין, האובייקט יהיה, בפני שחלק מהדברים שהקהל רוצה זה לבד להבין דברים. אין דבר שאנחנו זוכרים יותר מדברים שאנחנו לבד לומדים, מהניסיון. ואז זה ברור שאני נותן לקהל לראות הרבה דברים בעבודה שלי, שאני לא אמרתי להם, אבל they discover, אני בהיסטוריה. כמו קורה עם קיחוטה של סרוונטס, כמו קורה עם גטה, כמו קורה עם כל הגדולים, כן? כשאתה מוכן, אנחנו זוכרים הרבה יותר מכל דבר מה שאנחנו יכולים לבד ללמוד. כל הדידקטיקה מבוססת על אינפורמציה, לא מבוססת על דיסקוברי. ובכלל זה גם כמיומנות, אחד מהדברים החשובים, זה אומנים שיכולים לתת לקהל, בתוך תרבות מסוימת בלי, שהם יודעים, בעצם הבטבוקים של מורנדי לא חשוב הבטבוק, חשוב שיש מונוקרום או כמעט בריאציה של צבע מאוד קטנים, והצורות הם ביניהם בהחלט. זה בדיוק כל הדין של אמנים. You are the one who hear you. אתה מי ששומע אותך.